וברשותכם, בוקר טוב. כמו שאמרתי, פגרה, אבל מסורת זו מסורת, שאני דרך אגב גאה בה אפילו מאוד, והיא אפילו תפסה מקום של כבוד בתוך הוועדה. פותחים את השיר, את היום, בשיר עברי ישראלי, אפרופו זכויות יוצרים. אני מזכיר שהפינה הזו היא במה ליוצרים צעירים ולא ידועים בעיקר, ואני יכול לומר לכם מפגישות ושיחות שאני מקיים עם חלק מהיוצרים הצעירים, זה מדהים מה זה עושה להם שאנחנו מקריאים כאן את השיר שלהם. זה עולה ליוטיוב, זה עולה לשתות החברתיות, וזה מעיף חלק מהם ממש. ואני באמת אומר לכם, ואם אתם מכירים, אתם בעצמכם באמת תראו פה את המקום הזה כבמה ולהמשיך ולשלוח לי שירים. היום יום רביעי, י"ג מנחם אב, 25 ליולי, בשבת נקרא את פרשת ואת חנן בספר דברים. היום אקריא את שירו של מתי שמואלוף, אני מכיר אישה אחת. שמואלוף הוא משורר, סופר, עורך ופובליציסט ישראלי. נולד בחיפה וכיום חי על קו תל אביב ברלין, נשוי ואב לילדה. שמואלוף כתב והפיק את המחזה מה נולד מטקס יום הזיכרון, בו גם שיחק וכן היה שותף לעריכה, להפקה, למשחק ולהעלאת המחזה אנרגיות טובות. חבר בתנועת גרילה תרבות, תנועה אשר מחברת בין פעילות תרבותית של שירה, מוזיקה ואומנות לבין מאבקי עובדים וזכויות חברתיות. פרסם ספרים רבים וביניהם ספר השירה העברית מחוץ לאיברי המתוקים, מתוכו לקוח שיר זה. אני מכיר אישה אחת. אני מכיר אישה אחת שנתנה לי מולדת בנשמתה. אני מכיר אישה אחת שהפכה למשפחתי. אני מכיר אישה אחת שאני מדבר אליה בשפה עתיקה בכדי לומר לה דברי אהבה חדשים מדי יום, והיא מקשיבה למוזיקה של האותיות ורוקדת בצחוקה ומעופפת אותי מעל העיר כמו רשת פרפרים שמנסה לתפוס עננים בעין של ילדה. היא מוזגת אותי מבקבוק לבקבוק של קרני שמש. היא הפספורט אל הדמיון, היא הגבול השיגעון, היא ההיי הגבוה, היא הבלוז האפל. היא נותנת לי שקט וסערה, מרגישה בי רחם ילד וגם רחם ילדה. היא מסע מתוך האלוהות אל תוך הספקנות, תואמת את האמונה ומתמכרת לשחרות, מביטה בעיני ההיסטוריה עם פחד ובלי גאווה, לועגת ללאומיות ויוצאת להפגנה ללא בעיה. אני מכיר אישה אחת שהחזירה בתוכי נשימה בחמלה רבה אמונתה. זה מאוד יפה. ו...